ידיים להיפתח לצדדים, אוסף מלמעלה, יוצר צינור שמחבר אותי אל הקדוש ברוך הוא ונותן את כל השפע לרדת אליי דרכי, דרך כל הגוף עד הרגליים, משחרר חזרה את כל השפע שקיבלתי אל היקום. לא לפחד, יש מספיק לכולם. אוסף ומוריד דרכי כל השפע, העושר, השלווה. אם יש לכם עץ מולכם, הטלפון שלי תלוי על העץ, אז אפשר גם להתחבר לעץ, אפשר להתחבר לעץ שמאחוריי. לפתוח, להתחבר אל הצמרת שלו ולרדת על הגזע שלו, לתת לו להחליק אל תוך הגוף עד לאדמה, להתחבר אל הטבע, להתחבר אל הדברים התמימים, הנקיים, הכל כך יפים, להתחבר אל הבריאה, אל הבורא, לאט לאט, בנעימות, בלי יותר מדי חוכמות, בלי יותר מדי מילים גדולות, פשוט להכניס אוויר ולהוציא אוויר. יכול להיות ממש ממש לאט, כדאי. זה יכול להיות בקצב שנעים לכם, שמרגיע אתכם. תרגיל להרגעה מספר